שלום, שמי אמסילי מאיר, אני מנכ"ל מאיר להב הנדסת חשמל בע"מ. החברה מתמחה בייצור גופי תאורה, מאווררים ולוחות חשמל בעיריות, בחממות, בלולים, ברפתות בכל רחבי הארץ. הכבל המעריך הקיים היום בשוק מאוד מסורבל, קשה לעבודה לבעלי המקצוע. החברה פיתחה כבל מעריך חכם שהתוף נמצא ברצפה ואתה יוצא עם לוח פיקוד שאתה יכול לשים בו או שקעים או פחת או חצי אוטומט. אתה יכול לתלות אותו ומשם לחבר את המקדחות, האביזרים ולקפל אותו בנוחות, באמינות מבחינת המוצרים עצמם. הפיתוח האחרון שהחברה עשתה זה כבל שרשורי שאתה יכול למתוח אותו פי 5 מהגודל שלו. למוצר יש ביונט שאתה יכול לחבר זכר נקבה לפי איזה גדלים שאתה רוצה. הוא עבר מכון תקנים מבחינת התימות. המוצר יכול להתקבל באיזה וריאציה שהצרכן רוצה. הוא לא מצריך לא חשמלאי ולא שום בעל מקצוע. כל הגופי תאורה של החברה מיוצרים על פי חוות דעת שאני קיבלתי מהחקלאים והלולנים לפי הדרישות שלהם.